לא תמיד חייב לנסות למכור. מתי בעלי עסקים יבינו שהלקוח באמת רוצה מאיתנו משהו, אבל הוא לא רוצה שידחפו לו בכוח? הפטנט לכך זה פשוט לתת המון ידע. רואים אותי? אתם רואים את הסרטון שלי? כנראה שראיתם אותי באיזושהי פלטפורמה כרגע, ואני נותנת המון ידע. המטרה שלי זה לא לדחוף ללקוחות שלי בכוח. המטרה שלי היא שלקוחות שלי שצריכים אותי באמת, יפנו אליי. גם אם זה ייקח זמן, זה עניין של לזרוע ולשתול, ובסוף אנשים מגיעים. מי שנכון לנו יגיע עד אלינו. בסוף נרצה או לא נרצה, פרנסה היא משמיים. אבל יותר חשוב זה שאנחנו ניתן ידע. תיתנו, פשוט תהיו בהרבה פלטפורמות. לא חסר לנו פלטפורמות, יש המון. גם רשתות חברתיות, וגם גוגל, וגם בזק, וגם עיתונות, חילונית, חרדית. כל כך הרבה מקומות, כל כך הרבה אפליקציות. פשוט תיתנו המון ידע. ומי שתהיו